Și de la Binacul din Breslă. Și în bucătavă acolo e Hanuka. Ve... Sipura ze... Băinai cu... Mamaș, sipur ghiuni. Ani idei... Caha... Zair de ulim, ani idou core alcool, ițera, alcool tovar ghiuni. Ze... Merkishvini, ze hazag, ze avalor. זה גאוני. אם היום, אם, אני, אם, אם הם היו מבינים מה הסיפור הזה, אז זה היה חייב לקבל פה פרס נובל, ממש. כן. יש כאלה סיפורים שקיבלו פרס נובל, למשל אצל המינגווי, שהוא על סיפור שלו, אחר. המינגווי, ארנסט המינגווי. שאחרי שהוא מת הוא קיבל... לא, פרס נובל נותנים רק לאנשים שחיים. זה למתים לא נותנים פרסים נובל. זה התנאי, קבלת פרס נובל. אין אחרי מוות. אבל הוא בחייו קיבל. ויש עוד כמה שקיבלו על סיפור אחד, סיפרו פרס נובל. דיברנו על הסגירה הקוונטית? מה? לא דיברנו על הסגירה הקוונטית? כן, דיברנו על זה כבר שנה שנייה. לא יודעים הכל. וזה הסיפור. זאת אומרת, הוא בעיניי, ברמה הספרותית אני מדבר, בלי רוחניות, רק ספרותית. זה סיפור גאוני שפשוט תדעו להם. אז אנחנו לא נקרא אותו כולו, כי הוא קצת יותר ארוך, אבל הוא לא בהרבה יותר ארוך, הוא עוד פי שתיים נגיד, זה הגודל שלו. אני ממליץ לכם לחפש, יש אותו בספרים של רבי נחמן, ותקראו אותו, זה סיפור מדהים. אז הנה, בוא נקרא אותו עכשיו, חלק ממנו. הוא מתחיל מזה שאחרי הדלקת נר חנוכה בלילה, אורח נכנס לבעל הבית. ואז אורח הזה מדבר עם בעל הבית, שואל אותו מה אתה, מה הפרנסה שלך, מה המקצוע שלך, מה אתה עושה פה, ומדברים, מתחילים ללמוד ביחד שם משהו, ובעל הבית פתאום קולח שהאורח הזה הוא תלמיד חכם גדול, הוא מלמד אותו שם כל מיני דברים ומאוד מתרשם ממנו, והוא מבין שזה איזושהי אישיות מיוחדת. ואז הוא אומר, טוב, זהו, אני צריך ללכת כבר, להתראות. הוא בא לצאת, ובעל הבית אומר, אפשר ללוות אותך עכשיו? הוא אומר, כן, אתה יכול ללוות. הוא הולך איתו ללוות אותו. ואז כשהם יוצאים לחצר, אז פתאום בעל הבית קולט שזה משהו פחד. יש לו פחד מהאורח הזה. הוא לא מבין בדיוק מי הוא, מה הוא, איזה מין אישיות. מאיפה הוא בא? אז הוא פוחד לצאת איתו. ואז אורח אומר לו, ממה אתה מפחד? אם אתה חושב שאני יכול להזיק לך, אני יכול להזיק לך גם בתוך הבית שלך. אבל אין לך ממה לפחד. בוא אחריו. הם יוצאים החוצה לחצר. כשהם יוצאים, האורח הזה תופס את בעל הבית הזה, ומרים אותו למעלה, ומתחילים לפרוח באוויר, לעוף באוויר. ומזה, עכשיו מה קרה הלאה, זה הסיפור. ויצא עמו מן הפתח, והזי תקף חטף אותו, והתחיל לפרוח עמו. והיה קר לו, ולקח מלבוש ונתן לו, אמר לו, כך זה המלבוש ויתר בך. ויהיה לך אכילה ושתייה וכל טוב, ותשב בביתך, וברח עמו. ותוך כך הסתכל, והנה הוא בביתו. ולא היה מאמין בעצמו שהוא בביתו. אך הסתכל, והנה הוא מדבר עם בני אדם, ואוכל, ושותה כדרך העולם. מתוך כך חזר והסתכל, והנה הוא פורח
כי בתחילה. חזר והסתכל, והנה הוא בביתו. חזר והסתכל, והנה הוא פורח. וכן היה מתנהג זמן רב. ואחר כך הוריד אותו בין שני ערים בגי, ומצא שם ספר, והיו בו צירופי אותיות, א', ז', ח', הוא, השם, וכו'. והיה מצויר בספר כלים, ומתוך הכלים היו אותיות. גם היה בתוך הכלים אותיות של הכלים שיכולים לעשות על ידם אלו הכלים. והיה לו חשק מאוד ללמוד את הספר. בתוך כך חזר והסתכל, בתוך כך הסתכל, והנה הוא בביתו, חזר והסתכל, והנה הוא שם. והתיישב עצמו לעלות אל ההר, אולי ימצא שם איזה יישוב. כשבא אל ההר, ראה עומד שם אילן של זהב, עם ענפים של זהב, ועל ענפים תלויים כלים, כמו אלו הכלים המצויים בספר. מתוך הכלים היו כלים שעל ידם עושים אלו הכלים. והיה חפץ לקח משם הכלים, ולא היה חול, מכמעט שהיו נסברים שם על ענפים שהיו בעקמומיות. מתוך כך הסתכל, ונהו בביתו, והיה לו פליאה גדולה, מה זאת שהוא פעם כאן ופעם שם? והיה חפץ לספר זאת לבני אדם, אך איך מספרים פליאה כזאת? לבני אדם, מה שאין ראוי להאמין. ותוך כך הסתכל מן החלון וראה את האורח הנ"ל. והתחיל לבקש אותו מאוד שיבוא אצלו, ואמר לו, אין לי פנאי כי אני הולך אצלך. אמר לו, זה בעצמו פליאה בעיניי, הרי אני כאן. ומה זה שאתם הולכים אצלי? והשיב לו, בשעה שנתרצית ללכת איתי, ללוות אותי מן הפתח, אזי לקחתי ממך הנשמה ונתתי לה לבוש מן הגן עדן תחתון. והנפש, רוח, נשאר אצלך. על כן, כשאתה מדבק מחשבותיך, לשם אתה שם. ואתה ממשיך ההוראה ממנו אליך, וכשאתה חוזר לכאן, אתה כאן. ואיני יודע מאיזה עולם הוא. עולם טוב, ובוודאי, ודאי, לא נגמר ולא מסתיים. זה סוף הסיפור? כן, ככה זה נגמר. כן, לא נגמר, נכון שזה סיפור שהיה צריך לתת לו פרס נובל? אני כבר סיפרתי לכם את הסיפור הזה לפני שנה? כן, שעה שעברה שאתה. אבל לכם, אני סיפרתי, אתם זוכרים את זה? לא, אני זוכר. אתה עובד, אתה עובד, אתה עובד, אתה עובד, אתה עובד, אבל זה הגאונות. גאון ושגאון זה קרוב. הסיפור הזה מתחיל? אחרי זה.
שמשלים לזה כאילו אנחנו חושבים כן, שגאון, וכו' וכו', אבל היום מדע מודרני, מי שלומד קצת, מי שמכיר את מדע מודרני, אז הוא יודע שמי שפה משוגע זה אנחנו, כשאנחנו חושבים על העולם הזה. באמת מציאות שלנו היא שונה לגמרי ממה שאנחנו קולטים אותה. כן, היום מדע מודרני אומר שיש בעולם שלנו הרבה רובדים, לא אחד, יש הרבה עולמות בבת אחת, ואנחנו נמצאים בכל העולמות הללו בבת אחת. לא שיש עולמות כמו בדשא, במאדים, בצדק, בשבתאי, בגלקסיות אחרות, יש שם כל מיני עולמות, אז כאלה יש גם פה במקביל שלנו. לא, אנחנו, כל אחד מאיתנו, נמצא בבת אחת, בכל העולמות. זה אותו אחד? כן, אותו אחד. זה הסבר מדעי כאילו? מה? יש לזה הסבר מדעי? הנה, הוא לפניך, מקור שתיים. זה המסבר המדעי. פירוש עולמות המרובים, או multi-world interpretation, many world interpretation, של New Everett. אומר את זה ככה, הוא פרשנות למוזריותה של מכניקה קוונטית. לפי פירוש זה, כאשר מתבצעת מדידה של מערכת קוונטית, היקום מתפצל קוונטית למספר יקומים, כאשר בכל יקום מתרחש אחת מתוצאות האפשריות. על פי פירוש זה, פונקציית הגל אינה פונקציה עולמית הכוללת את המערכות הפיזיקליות, הצופה, התקני מדידה וכך הלאה. אם ביצוע מדידה עוברת פונקציית הגל המוכללת, טרנספורמציה רציפה ואינה קורסת. ומשמעות הדבר שמרחב המצבים מכיל כעת כמה עולמות, אשר בכל אחד מהם יש מידע שונה על אותה מדידה עצמה. למשל, כך, במקום קו עולם יחיד או היסטוריה בודדת, יש לנו עץ אפשריות שבו כל ענף מהווה היסטוריה שהתרחשה באחד היקומים. הסבר מדוע תודעתנו קולטת רק יקום אחד ולא רואה את שאר היקומים הוא שהמצב הקוונטי של תודעת המודד נשזר בתוצאה כך שבעקבות הפיצול הקוונטי של הניסוי גם התודעה מתפצלת. לא יודע אם אתם הבנתם משהו, אז אני אצייר אותם, אני אבין אותם מה הכוונה. יש פה אירוע, מקרה, עולם שלנו, זה עולם שלנו. עכשיו, כשהוא פוגש שם במדידה קוונטית, אז העולם הזה מתחלק לעוד עולם ועוד עולם, וזה מתחלק לעוד עולם ועוד עולם, וזה מתחלק לעוד ועוד ועוד, וזה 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 וזה, וככה ככה זה יוצא, כמו שהוא קרא לזה, עץ האפשרויות. למשל, מה זה אומר? נגיד, יש בחור, יוסי אחר. עכשיו, הוא צריך לצאת בדלת הזאת, או בדלת הזאת, יש לנו פה דלת שם, ודלת כאן. עכשיו, אתה יצאת מדלת הזאת, ופוגש שם חבר שלך, שהוא אומר, תשמע, אתה פנוי, אתה בעניין, בשיתוך, אתה מחפש. אומר, אפשר.
אומר, יש ללכות שזה זה, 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 אולי תתאים לך את הדעה, כן? יופי, בסדר. אז אתה מתחתן עם בחורה שגורים לה שם, שם, הילד. אוקיי, בסדר, טוב. אז יש לך חיים. בגלל שאתה יצאת בדרך הזאת, יש לך חיים שלמים. חיים שזה, שזה חיים, בחורה שלה מתחתן איתה. זה לא כזה, אתה, אז לא הילד, אז תהיה ציפורה. לא, ציפורה זה עולם אחר, והילד זה עולם אחר. אז עכשיו אתה יוסי פלוס, יוסי פלוס, נגיד בחורה X. אבל אם אתה יצאת בדלת הזאת, שנייה, שם אתה פגשת מישהו אחר, וגם לו יש אחות, והיא שם Y. אז עכשיו אתה יוסי פלוס Y. זה חיים אחרים. מבינים את זה, נכון? עכשיו, אם אתה, אז יש עכשיו יוסי אחד, יוסי 2 ויוסי 3. באפשרויות, באופציות כאילו? כן. עכשיו, מה שאומר כאן בפיזיקה, שברגע שיש שתי אפשרויות כאלה, אז הן ודאי גם מתגשמות בו בזמן. זאת אומרת, אם יכולת לצאת משם ולצאת משם, אז בעצם, כשאתה בחרת, אתה אמרת, אתה אומר, איפה יוצאת מפה שם? עכשיו, זה לא משתמשים, אבל לפני כמה שנים היו משתמשים בדלת הזאת גם. אז כשאתה אומר, מאיפה אני אצא מפה או משם, מתלבט, כן? אז אתה עכשיו עומד במצב קוונטי. יש לך עכשיו אפשרות לבחור ככה או ככה. זה נקרא קוונטי? כביכול קוונטי, כן, זה, אני עכשיו אומר מה שקורה בעולם הקוונטי. בשתת הסוגרון. ברגע שיש לך אפשרות ללכת משם או משם, ואתה בוחר. בחרת? ברגע שאתה בחרת, אז אתה בעצם פיצלת את המצב אחת. אתה בחרת בשתיים. אתה פיצלת אותו. לשתיים. ברגע שאתה בחרת ללכת משם. אבל הייתה אפשרות לצאת משם, נכון? אז האפשרות לצאת משם היא נקראת 3. עכשיו, אנחנו כולנו שמים את המצלמה והכל, ורואים במצלמה שהוא יצא משם. אבל באמת הוא יצא משם בעולם אחר. כאילו בפוטנציאל. ברגע שיש פוטנציאל שתי אפשרויות, אז אחת יצאת משם, ואפשרות שנייה בעולם אחר. נוצר עולם. ברגע שאתה בחרת, אתה יצרת עולם שנקרא הילד. אז זה מה שהתחתנת עם כל האנשים בעולם? כן. כל אלו שהיו רלוונטיות. אבל לא אתה התחתנת. זה נריה שתיים, התחתן עם אישה אחרת. אם אתה התרבט אותה, אולי לא, אולי לא התרבט אותה, אז לא התחתן. אבל אם היה לך אפשרות ככה או ככה, ואתה קיבלת החלטה, בחירה שלך, יוצרת, היא מפצלת מציאות. ושנייה, אז עכשיו, אז כשאתה יצאת בדלת שנייה, אתה בטוח שאתה בעולם אחד. כי התודעה שלך נשזרת במציאות הזאת, ואתה הולך לדלת הזאת ואתה חושב שאתה שם. אבל תודעה אחרת שלך הלכה לשם. והתודעות הללו לא נפגשות. ואתה כל פעם נמצא בתודעה אחת, שאתה בטוח שזה אתה. אבל יוסי 2 גם בטוח שהוא אחד, ויוסי 3 בטוח שהוא אחד. הוא לא יודע על שאר
שעשר מיליון יוסי. מובן? אפשר לשאול שאלה קטנה? כן, בטח. שאלת הבנה. הוא כתוב פה, כאשר מתבצעת מדידה של מלכת חנקי. זאת אומרת, רק ב... זאת אומרת, אני מניח קודם כל שזה תיאוריה, שאני טועה. שזה אחת מתיאוריות של הסבר של אירוע שלא יודעים להסביר אותו, זה הסבר אחד, מתוך שלב זום. שתיים, הוא כותב פה, כאשר מתבצעת מדידה של מלכת קוונטי. באירוע מאוד נקודתי מסוים במעבדה שעושים ניסיון כזה וכזה, אז ההסבר הזה, זה לא כשאני יוצא מדלת הזאת או זאת סתם, או שאני טועה. כן, אז יש שתי תשובות לזה. תשובה אחת, זה שברגע שאת מתבצעת מידה קוונטית, אז הוא מפצל גם את העולם הלא קוונטי. כי הרי אתה ראית אותו בעולם הלא קוונטי, בעולם המקרו-קוסמי, ראית שכבר הלך לשם, אז אתה פה הלכת עם העולם הזה, אז זאת אומרת שזה גם מתרחש פה. זה דבר אחר. ומה השאלה הראשונה הייתה? אם זה תיאוריה, כן. אז אני אגיד לכם, יש היום בפיזיקה שתי תיאוריות, יש כמה תיאוריות, יש שם דבר כזה נקרא מוזריות התנהגות הקוונטית, שהוא פעם גל פעם חלקי, כשזה דברים בלתי אפשריים, שזה לא הגיוני. אז יש כמה הסברים, לא הרבה, יש ארבע, חמש, שכל ההסברים, חוץ משתיים מהם, הם הסברים לא מקובלים. יש הסבר אחד שהוא בערך, נגיד ככה הייתי אומר, 40% ממדענים מחזיקים בהסבר אחד, שהוא נקרא ההסבר הקופנהגני, זאת הסבר של נילס בור, ויש בערך 30-20% שמחזיקים בהסבר של יו אברט, שהוא זה, מה שעכשיו הסברתי לכם. ושאר המדענים או שלא יודעים, או שלא מחזיקים שום שיטה, או שמחזיקים כאלה תיאוריות אזוטריות, כאילו צדדים. אבל ישנם מדענים גדולים, רציניים מאוד, חתני פרס נובל, שהם מחזיקים בתיאוריה הזאת. רציני. זה מאוד קשה לעשות סוויץ' בראש. אבל אני חושב שקדוש ברוך הוא לא במקרה מביא לנו דווקא לקראת הגאולה דברים שהם הם פשוט סוחטים את המוח. אתם יודעים, כשקופרניקוס פעם ראשונה בהיסטוריה אמר שהכדור הארץ מסתובב סביב השמש ולא שמש סביב כדור הארץ, שזה היה לפני 500 שנה, זה עשה מהפכה אדירה בעולם בתודעה. ואני חושב שהיום, אני לא יודע אם רוב, אבל הרבה אנשים בעולם עדיין חושבים שהשמש מסתובבת סביב כדור הארץ. כי הם לא הצליחו להפנים את השיטה של קופרניקוס. אז זה היה לפני 500 שנה. אבל רוב האנשים היום לא מפנימים את תורת היחסות של איינשטיין. לא כללית ולא פרטית ולא שיטות בפיזיקה. לא מפנימים, לא מבינים. קשה לחיות את זה. מהפכות עולם. אבל זה בא להגיד לנו, אבל גם תחשבו, מה זה מהפכות עולם? תחשבו על סבא שלכם. סבא שלכם, אתם מכירים אותו, יודעים אותו כולו, נכון? קחו את זה עכשיו אחורה, 60 שנה. ותספרו לסבא שהוא היה בחור, תספרו לו שאתה יכול לקחת טלפון בגודל כזה, להגיד משהו, ובאוסטרליה ישמעו אותך על המקום, ואתה גם תראה, ותראו אותו. אתה תראה את זה, וככה, וככה, וככה.
אז נכון, זה לא אותו זעזוע, אותו דבר, אבל אתם יודעים, מוח שלנו לאט לאט הולך ומתחיל להשתנות ולהתאים את עצמו לצורת החשיבה אחרת ממה שאנחנו רגילים בצורה פשטנית. הנה, אני רואה שהשמש זורחת, שמש שוקעת, סימן שהיא מסתובבת סביב כדור הארץ, מה הבעיה גדולה? אתה פשוט לא מבין. אתה חושב שהמציאות זה מה שאתה רואה בעיניך. אבל חז"ל אומרים לנו שמציאות היא הרבה יותר מורכבת, הרבה יותר שונה ממה שאתה חושב. ועכשיו גם אדם מגיע לזה. רבי נחמן כתב את הסיפור הזה לפני 250 שנה. ואז הם אומרים, מעניין, איך הוא פתאום שם, פתאום שם. ואז בא יו אברט ואומר, כן, יכול להיות. אני רוצה עכשיו, לאור מה שהסברתי, עוד פעם לקרוא לכם מה שקראנו כבר במקור 2. נקרא את זה שוב, מהתחלה. פירוש העולמות המרובים, או many world, או multi world, יש נינוח אחר, multi world interpretation של יו אברט, אומר ככה, הוא פרשנות למוזריותו של מכניקה הקוונטית, לפי פירוש זה, כאשר מתבצעת מדידה של מערכת הקוונטית, זאת אומרת, מדידה, הכוונה שזה קליטה, שאתה קולט. אבל מה זה מערכת הקוונטית? קוונטית זה בתוך אטום, יש עולם שלם. אתה יודע ש... אתה פלוס ומינוס, שזה ראשון, מה? אני תביא. לא. אטום זה מיקרוקוסמוס. זאת אומרת, מה שאתה רואה, שיש גלקסיות, יש שמשות, יש חורים השחורים, יש כל מיני דברים כאלה בהתחלה, נכון, באסטרונומיה. אז ככה זה מתרחש בתוך אטום. יש הרבה חלקיקי אטום, הרבה, שהם מסודרים בצורה כזאת וכזאת, ויש ביניהם אינטראקציה, ויש ביניהם התרחשויות, ויש שם דברים קורים, ושם אנרגיה עצומה מתרחשת. אני יודע, אולי אתן לכם פשוט סתם סדר גודל, מה זה אנרגיה. אנרגיה שנמצאת ב... נגיד, כוס אורניום בגודל כזה, הוא יכול לתת חשמל למדינת ישראל במשך שנה. זה סדר גודל. ואם הוא יצא בבת אחת, חזק, אז הוא משמיד את הירושימה או את נגוסאקי. כמות של כוס? כוס, לא? כוס, לא? כוס! לא טוב. לא. זה צריך להיות כמות של אורניום. לא אטום של אורניום. באטומים זה מתרחש עד כל התהליכים, אבל אטומים שנמצאים שם. וזה עוד כלום לעומת פצצת מימן, שהיא פי אלף יותר גדולה מהכוח שנמצא פה. זאת אומרת, על ידי העת הזאת, אם היינו מסוגלים להוציא אנרגיה שתלויה פה, נמצאת באטומים של החומר, אז אפשר היה להחליף כדור הארץ, להפוך אותו לאבק, אבק, פורח באוויר. וזה אטום. באטומים יש המון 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 חלקיקים. גם מימן זה יותר קטן מאטום. מה? המימן. מימן זה גז. גז מימן, שיש בתוכו, יש אלקטרון אחד. יש לו גרעין, נקרא פרוטון, ואצלו יש סביבו אלקטרון. אז אלקטרון אחד. שהאנרגיה שלו היא מוציאה. כן, כשאתה מפגיש בין שני אטומים של מימן, ובעצם זה של אלקטרון. אז אנרגיה יוצאת יותר גדולה מפצצת אטום. היום כל פצצות אטום בעצם פצצות מימן.
וזה מפותחים, כמה שיש שם באמריקה, ברוסיה, אז בתוך עולם האטומים, אז יש שם חלקיקים קטנים, כמו שאמרתי, אלקטרון, פרוטון, מזון, לפטון, קווארק, ביון, יש הרבה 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 חלקיקי אטומים, סוגים שונים, שמות שונים ומשונים רבים, והם נמצאים באינטראקציה שם. קטן ביותר ממה שגילו עד עכשיו, זה נקרא בוזון. אז אבל זה, כנראה זה לא סוף. אז הוא אומר פה, טוב, תדעי מה, לא נקרא את זה כבר דרכו, ועוד מעט אנחנו לא נספיק לדבר על חנוכה, אבל רק דבר אחד אני רוצה, לקראת הסוף, תשימו לב מה שהוא כותב פה, ניקח נגיד, אני אקח שלוש שורות מלמטה, בסדר? תסתכלו, הוא אומר ככה. כך במקום קו עולם יחיד או היסטוריה בודדת, יש לנו עץ אפשריות, זה מה שכתבתי קודם, זה מה שציינתי. זאת היסטוריה בודדת שלך, אבל כשאתה בוחר, אתה יוצר עץ אפשריות. שבו כל ענף מהווה היסטוריה שהתרחשה באחד היקומים. פה אתה פגשת הילד, ותוך פה אתה פגשת את תרצה. וזה היסטוריה אחרת. פשוט אתה לא יודע שפגשת את תרצה, אתה בטוח שאתה פגשת את הילד. ויש לך חיים אחרים. ועוד פיצול ועוד, ויש לך עץ אפשריות. אם תסתכל שזה ככה, נגיד גזע, אז עץ הפוך. אז ברמת האפשרות, לא ברמת המציאות. מה? אתה לא באמת חי עם תרצה ועוד יקום. כן. לפי תיאוריה הזאת. אתה ממש חי. אבל זה לא עוד יקום שם. זה פה. פה, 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 בעצמו. אני חי עם תרצה. כן, נכון, יש הרבה הרבה אפשרויות שבהם אתה קאובוי באפשרות אחרת, אתה ראש ישיבת חלליהו ועוד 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 ועוד. אני לא כל כך מבין את זה. מה? אני לא כל כך מבין את זה. מה אתה אומר? אני לא כל כך מבין את זה. גם אני לא. נו, אז איך זה חלוי את החלוי? אני לא, אני רק מספר לכם מה הוא. אתה מסכים עם זה כנראה? תראה, אני לא יכול להסכים, כי אחד הדברים היסודיים שאני לימדתי אתכם פה מתחילת ההיכרות בינינו, זה שאין לי דעות, ברוך השם. אני עולה חדש מרוסיה, אני לא מבין בזה, לא יודע מה אני מבין בזה. אבל חז"ל מבינים, ורבי נחמן מבין, רב קוק מבין, והם אומרים דברים כאלה בהרבה. יש לנו דברים כאלה לרוב, למשל. הסיפור מפורסם, ידוע, שגמרא במסכת פסחים אומרת, יש לך שני שבילים, שביל כזה, שביל כזה, כזה וכזה, שבילים. באחד משבילים כאן יש קבר. יש קבר. עכשיו אתה לא יודע איזה, הלכת ואתה מגיע לתלמיד חכם ואתה אומר לו, אני עברתי פה בשביל הזה ואני יודע שבאחד מהם יש קבר. אז האם אני טהור? התלמיד חכם הזה אומר לך, כן, אתה טהור. איך אתה יודע? כי כנראה הקבר הזה נמצא פה. אוקיי. עכשיו חבר שלך מגיע לאותו תלמיד חכם
ואומר, אני עבדתי בשביל השם. האם אני טהור? כן, אתה טהור. אולי לא, איך אני יודע, זה בטח, הקבר בטח נמצא שם. כפוטנציאלי. ממה? נראה, אתה מבין? יש בחור א', בחור ב', הוא עבר פה, ותלמיד חכם יודע שבאחד מהם בטוח יש קבר. והוא אומר לו, אתה טהור. למה? כי קבר בטח פה. הוא מגיע אליו, גם הוא אומר לו, אתה גם טהור. אבל איך? כי שקבר שם. הנה, יש לכם איזה סיפור קלאסי של עולם המקביל. רב, מה פורשים באותו מקום? מה? בדוק יש פירושים באותו מקום. בדוק יש פירושים באותו מקום. אה, כן, כן, תסתכלו, אני לא יודע. אז לא המורש. מה? הוא שעה פרסמון, משהו כזה. יש פירושים. על הסוף. לא, אבל הרב, אתה מסתם, זאת אומרת, זאת ספציפית. התלמיד החכם פוגש, לא את המקביל, הוא פוגש את ב' שבא מכאן, הוא פוגש את א' שבא מכאן. הוא פוגש את העולם הזה ואת העולם הזה. והם לא יכולים להסתדר ביחד, לא אומר, שמע, ייתכן ואתה, ויש לו מציאות, אני אומר, כשאני משווה את זה, את התיאוריה לזה, אני לא מבין איך זה מקביל. כי הוא פוגש פה את מה שנשזר עם מה שהלך בב', ואז מה שנשזר ומה שהלך באלף. כן. ולא עוד אופציות אחרות. כן, אבל אתה מבין שבהיגיון רגיל של עולם שלנו זה דבר בלתי אפשרי. כן. סימן שהם חושבים בצורה אחרת, גם כן העולם שלנו. יש עוד אולי שיקולים. כן, אני רוצה לשמוע. כגון בספקות, אנחנו מכירים כמו ספק ברכות, וואלה, או כן או לא, מכירים. אבל ספק פה אין ספק. פה אחד מהם בטוח נטמע. זה קשור לכל מן דה פריש ורובה פריש גם? מה? כל מן דה פריש ורובה פריש? לא קשור. של פוטנציאל, זה יכול להיות משהו טמר. אבל זה גם סיפור אחר, ששם יש הכרעה הלכתית, אבל שם זה אין, אנחנו לא יודעים. מה שאתה אומר, שם זה לא יודעים, פה זה יודעים בוודאות. איך אפשר ליצור את הקשר לתודעה הגזורה? אז הנה, אי אפשר ליצור את זה, זה צריך להיות בעצמך נביא, ואז... ואז אולי אתה יכול... אז אין לי ששני פיצול אישי, זה משהו היחידים של בריאים פה. אנחנו... משהו פיצול אישי דו הבריא. כן. רק שנייה, אני רוצה פשוט... זה חשוב לי להסביר לכם, ללמד אתכם, שהחוכמה באמת זה דברים עצובים, גדולים, זה לא כזה, כן, אתה מבין, אתה יודע, כן, בטח, הכל ברור, פשוט. כמו שחז"ל אומרים, שכל עולם נראה לו כמישור. אבל אתה מבין שזה מציאות עם מורכבת. אז בואו נחזור שנייה למקור 2, שורה שלישית מלמטה, כן? אומר כך, במקום, במקום קו העולם יחיד או היסטוריה בודדת, יש לנו עץ אפשרויות שבו כל ענף מהווה היסטוריה שהתרחשה באחד היקומים. כלומר, מה זה היסטוריה? תרצה או הילד. ההסבר מדוע תודעתנו קולטת רק יקום אחד ולא רואה את שאר היקומים. אז למה אני לא מכיר את עצמי שנשוי למישהי אחרת, או שעכשיו הוא נהיה שם קאובוי בטקסס עם כובע כזה? זה הכובע. אז
למה אני לא מכיר את ראובן ההוא? כי... ולא רואה את שער היקומים הוא בגלל שהמצב הקוונטי של התודעה, של תודעת המודד, זאת אומרת, תודעה שלי, שאני בחרתי לצאת מדלת הזאת או בדלת אחרת, נשזר בתוצאה. כלומר, ברגע שערכתי לשם, אז התודעה שלי, מוח שלי, חשבה שלי, נהייתה שם. הוא נשזר בתוצאה. כך שבעקבות הפיצול הקוונטי של הניסוי, גם התודעה שלי התפצלה. ואני בטוח שאני יצאתי משם. אבל אפשר לומר זה על הכל. על מה? התודעה שלך הלכה לשם, אפשר לומר זה בערך על כל דבר. כאילו, נכון. המוח שלך הלך לשם, בגלל אתה לא יודע מה אתה יודע עכשיו. כן, תשמע, אני ספקן במה שאני אומר עכשיו, לא פחות ממך. אני גם מבין, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה, אבל עומדים לפניי מדענים גדולים ופילוסופים גדולים, והם מראים לי את הדברים הללו בניסוי, בניסוי אמפירי, במעבדה. אז אתה יכול להגיד, גרב, שטויות, תאמין לי, כולם רק כסף רוצים למשל בבית הכל. אבל אפשר להגיד שאולי יש לי מה ללמוד. ודאי. מעניין אותי מה הניסוי. מה הניסוי? איך אומר עכשיו בכלל ניסוי כזה? נכון, אתה יודע מה? הנה בשבילך זה אתגר. תספר לנו בחנוכה הבא על מה התוצאות שתגיע אליהן. ככל זה נושא, זה נושא מעניין. הוא ידוע. מולטי וורלד אינטרפרטיישן. הוא יודע על פי נוסחה מסוימת? כן, יש לו המון נוסחאות. אני פשוט לא מבין אותן. אבל מעט מה שאני מבין, אז זה אני כן מבין. ובהיגיון זה מסדר. זאת אומרת, לא בהיגיון הפשוט, אלא היגיון קוונטי. זה מסדר לי, ואני רואה סוגיות אחרות בגמרא, שגם הם בנויים בצורה קוונטית. תורה כתובה, לא תורה כתובה, גמרא, אבל יש הרבה דברים כאלה. ואחד הרעיונות הללו, אנחנו מוצאים את זה אצל רבי נחמן מברסלב, פה בסיפור הגאוני הזה. שאומר, אני פה, ואני שם, איך יכול להיות? מתפלל. אז אנחנו אומרים, זה לא מתוך חוכמה, אתה אומר. רבי נחמן רצה ללמד אותנו את ההיגיון הזה. אז הוא קרא לו. רוח לקחתי משם, והנשמה נשארה פה, וזה, יש לנו מדרגות, ונפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, אוקיי, בסדר, אז הוא, אבל יש דבר כזה, יש צורת החשיבה הזאת. זה חשוב להבין לי פה, לא משהו, אז אולי בסוף יתברר שהכל מכניקה קוונטית הולכת על פי היגיון של נילס בור. ושם, אם תקשיבו טוב מה שהוא אומר, שם זה נשמע תוצאה הרבה יותר פנטסטית מאשר אצל יו אברט. אוקיי, בסדר, אז ברור ככה וככה, אבל זה לא נושא. זה נושא איך אנחנו קולטים את המציאות, מה זה עולם, מה זה חיים שאנחנו חיים בזה. אני שואל אתכם את השאלה שלי, איך זה קשור לחנוכה? חנוכה לא היה, סתם סתם, הוא כן היה עובד, אבל שתהיה. אתם יודעים, יש דבר כזה במחלוקת בין בית שמאי ובית הלל,
השאלה, כשאנחנו מברכים במוצאי שבת על נר, אז יש מחלוקת אם אנחנו מברכים בורא מאורי האש, כמו שאומר בית הלל, או אנחנו מברכים בורא מאור האש, כמו שאומר בית שמאי. עכשיו, אומר רגע, למה אתה אומר מאורי אש כשזה יש להבה אחת? אז נגיד אנחנו עושים פה שתי להבות, אבל עקרונית, אומר להבה, אתה מקבל שתי פתילות ויש לך להבה אחת. למה אתה קורא לזה בלשון רבים? אז בית הלל אומרים, תסתכל בתוך הלהבה, אתה תראה שיש שם צבע כחול וירוק ושחור ולבן, הכל נמצא שם. לכן צריך להגיד ברבים מאורי אש. אבל בית שמאי אומרים, לא, מאור הוא אחד. נכון, יש בו גוונים, אבל להבה אחד. מי צודק? שניהם. סליחה, אתם מבינים שאנחנו מדברים פה על אותו עיקרון? שהם בעצם מדברים, מה המציאות שלנו? מה העולם הזה? האם ההופעה האלוקית כאן בעולם היא נמצאת בכוס, בשולחן, בעט, ביועברת, או שכל זה זה גילויים אלוקיים, או שהכל זה אלוקות. על זה מדברים. בית שמאי אומרים, הכל אלוקות. יש בו הרבה גוונים, נכון, אבל זה אלוקות. ובית הלל אומרים, אלוקות מתגלה בזה, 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 והיא הולכת ומתגלה יותר ויותר ויותר, זה בריאת העולם. לכן הוא אומר, מוסיף והולך, ואתה מדליק נר אחד, ואתה מראה איך אור השם הולך ומתפשט ומגיע לשמונה נרות, ששמונה זה מספר אחרון, כבר, למרות שיש 9 ו-10, אבל הוא אומר, 8 במובן הזה שזה מעל טבע, זה כבר עולם אחר. זה כבר עולם הקוונטי, מעבר לשמונה. ובית שמאי אומר, הפוך, העולם מלא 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 דברים שונים. ואתה הולך ואומר, גם זה אלוקי, גם זה אלוקי. סליחה, לא גם זה, אלא זה גוון אלוקי, זה גוון אלוקי, אבל בסופו של דבר הכל הולך לאחדות השם. תסתכלו על זה, אומרת הגמרא במקור 6. כי פליגי מאור ומאורי, דבית שמאי סבירי אחד הנהוראי כבנורה, ובית הלל סבירי טוב הנהוראי כבנורה. אומר רש"י, הרבה מאורות, שלהבת אדומה, לבנה וירוקרקת. מה? בית שמאי לא ראו שיש צבעים שונים? זה דבר גם מסכת ביצה. טוב, אנחנו כבר לא כל כך מספיקים. אבל דעו לכם שיש לזה הרבה הרבה דברים מקבילים למה שאנחנו מדברים. גמרא כתובה בצורה עמוקה, גם פילוסופית, גם מדעית, מאוד מאוד שונה ממה שאנחנו חושבים. והם מכירים, הם יודעים את הדברים הללו, שמציאות היא מתפצלת. ופיצול של המציאות, זה חז"ל קראו לדבר הזה אלמא דפירודה, שמציאות, אותה מציאות עצמה התפרדה להרבה מציאויות. בעקבות חטא האדם הראשון. כן, והנה זה אצלכם, פה כתוב, במקור 3. אז חטא האדם הראשון לא היה לתיאוריה הזאת. בשעה, לא, הוא יצר את התיאוריה הזאת. בשעה שאדם חוטא, הוא באלמא דפירודה, ואז כל פרט ופרט שעומד בפני עצמו, והרע הוא בפני עצמו.
דבר אחרון, אחרון. איך זה חשוב לחנוכה? כי חנוכה זה בעצם בא מהתפרטות של אור של מקשה אחת לשבע בחינות. זה מנורה, זה בעצם שדר. אז מה אם מקשה אחת או יש בזה שבע קנים? זאת אומרת, זה דבר אחד שעולה ומתפשט, או להפך אתה מסתכל. אם זה עניין של, של שבע, אז מה אכפת לך שזה דבר אחד? למה הוא חייב להיות במקשה אחת? ויש עוד הרבה הרבה... אולי משפט אחרון. חנוכה זה בעצם יכולת או ניסיון להעיר את עולם החושך, שהחושך במהותו זה פירודיות. כל דבר בפני עצמו. זה מה שמאפיין חושך. תחשבו, אם אתם עכשיו נכנסים לחדר הזה, אתם לא תראו את החדר הזה בחושך. אתם תראו שיש פה שולחן, שיש כאן מיקרופון, שיש כאן שעון, אבל אתם לא תראו את החדר. חושך זה תפיסת עולם פירודית. וחנוכה מביאה אור, שזה תפיסה אחדותית, לתוך חושך. דווקא שצריך, דווקא שצריך כוכבים. מה? בגלל זה גם דווקא שיוצא כוכבים בדיוק שם. כן, נכון. תודה. וזה הרעיון של חנוכה. חנוכה, לכן הרב נחמן הביא לכם את כל הסיפור הזה עם רב ממדי, מאחרי הדלקת נר חנוכה. בלילה אורח נכנס לבעל הבית. טוב, נעצור כאן.